קוראים לי אבנר ולר, גדלתי ונולדתי במושב חצבה בערבה, בין משפחה חילונית לגמרי. אנחנו 7 ילדים במשפחה, ובבית לא דיברו על אלוהים, אבל אמרו לנו, תאמינו במה שאתם רוצים, תעשו מה שאתם רוצים בחיים, תחתנו עם מי שאתם רוצים, העיקר שתישארו בני אדם. בערך בגיל 15 התחלתי קצת לעשן סמים קלים, לאט לאט התנתקתי לגמרי מהלימודים, הייתי נכנס רק לשיעורי תנ"ך בבית ספר, זה הדבר היחיד שעניין אותי, הייתי רשום ב5 יחידות תנ"ך, ובכל שאר הזמן הייתי בדשא למטה מעשן סמים, ולאט לאט גם התחלתי לאהוב את הכדור אקסטזי, התחלתי לקחת אקסטזי בכמויות יותר ויותר גדולות, עד שיום אחד לקחתי כמה כדורים באותו ערב, ופשוט משהו נתפס לי בראש, לא יכולתי לצאת מזה, התחלתי לשמוע קולות, התחלתי לראות דברים שלא קיימים, ומשם הסיעו אותי למחלקה פסיכיאטרית, אחרי שבועיים בערך של שיגעון. על ישוע אני לא שמעתי הרבה בתור ילד, בעצם כל מה שידעתי עליו זה שהוא היה נגר, ושהוא היה יהודי, ושהנוצרים חושבים שהוא היה המשיח. אבל השם שלו, ישוע, מאוד משך אותי, אז לא קראתי לו ישוע, קראתי לו ישו, ככה חשבתי שקוראים לו. יום אחד במחלקה הפסיכיאטרית הכניסו אותי לקשירה. קשירה זה כשאתה מתנהג לא טוב, קושרים אותך 4 גפיים, מורידים מעליך את הבגדים, אתה לובש רק את הפיג'מה של המחלקה הפסיכיאטרית, ואז אתה קשור שם בערך מינימום ל4 שעות, וכשהייתי קשור ככה במיטה הפסיכיאטרית, אני חושב שזו הייתה הפעם הראשונה בחיים שלי שבעצם פניתי לאלוהים באופן אישי באמת. אני לא זוכר מה בדיוק שאלתי אותו, אבל זו הייתה הפעם הראשונה שדיברתי אל אלוהים בקול רם וביקשתי ממנו לדעת למה הדברים קורים, לדעת מה קורה, ואני מאמין שלאט לאט הוא התחיל לענות לי. יום אחד הגעתי למפגש משפחתי, שם פגשתי את בן דוד שלי, שחר. שחר סיפר לי על ישוע, על האמונה שלו בישוע, ואני כל כך התלהבתי, כי עד אז קראתי לו ישו, ופתאום שמעתי את השם ישוע, וכל כך התלהבתי, אמרתי לו, מה? תגיד את זה עוד פעם, איך אומרים? ישוע? יהושוע? איך אומרים את זה בדיוק? אז אמרתי לו, תאיית לי את זה, אז הוא אומר לי, יוד, שין, וו, עין. אז אמרתי, ישוע, כמו ישועה, שאבתם מים וססון ממעייני הישועה. והוא אומר לי, כן, כן, זה ישוע, זה ישוע. ובשלב מסוים, אחרי ששחר סיפר לי מה ישוע היה, מה הוא עשה בשבילי, שהוא המשיח בן אלוהים חיים שבא למות עבור החטאים שלי, פתאום קפצתי ועצרתי אותו ואמרתי, אז אתה לא מאמין בסתם בן אדם, כאילו כמו גורו, יש מלא גורוים בעולם, אתה מאמין באלוהים שבא בבשר לעולם, זה ישוע המשיח. אמרתי, אני רוצה לדעת כל מילה שאי פעם יצא מהפה של האדם אלוהים הזה. ואמרתי לו, תגיד, אתה יכול להשיג לי את הברית החדשה בעברית? כן, בטח, אין בעיה. ואז אני פשוט התחלתי לקרוא בברית החדשה בעברית. לאט לאט ראיתי כמה שפניני חוכמה יש בתוך הברית החדשה, לאט לאט גם התחלתי לקרוא עוד יותר את התנ"ך, להעמיק בו, והתחלתי, בעצם אלוהים התחיל לשנות את החיים שלי, לשים בי את הרצון להיות אדם יותר טוב, להיות יותר בדרך של אלוהים. בעצם זה מה שאולי אתם קוראים לו, לחזור בתשובה. התחלתי לחזור בתשובה. התחלתי להבין איזה דברים עשיתי לא נכון פעם, ואיזה דברים אני רוצה לשנות בחיים שלי, לפי האמות מידה של התנ"ך והברית החדשה, שהם מבחינתי דבר אלוהים, המילים שיצאו מהפה של אלוהים. וככה אני מקבל אותם. עד אז בעצם אני למדתי על אלוהים, קראתי עליו, למדתי מה העמדה שלי כלפיו, מה העמדה שלו כלפי, אבל רק בערך חצי שנה אחרי זה היה פעם שבעצם נפלתי שוב פעם בחטא, והייתי בחדר שלי, אני זוכר ממש, פשוט רציתי לא להמשיך לחיות יותר, חשבתי שזהו, שאלוהים לא רוצה אותי יותר, שהוא כבר לא אוהב אותי, וזוכר שהייתי מקופל בפינה בחדר שלי, ופשוט הרגשתי את הנוכחות של אלוהים, את הרוח שלו בתוך החדר, והוא כאילו מלטף את הגב שלי ואומר, זה בסדר, אני סולח לך. וזאת הייתה הפעם הראשונה בחיים שלי שהבנתי שאלוהים הוא אל שסולח על חטאים. זאת הייתה הפעם הראשונה בחיים שלי שפגשתי את אלוהים באמת.
ישוע שינה את החיים שלי, הוא לקח אותי מרקע של סמים, מחלקה פסיכיאטרית, באמת הייתי בן אדם מטורף, לא היה אפשר לדבר איתי שיחה נורמלית, והוא שינה אותי לגמרי. אני יודע שישוע מוכן ורוצה לעשות את זה עבור כל אחד. אני פשוט מבקש מכם לבוא אליו, אל השם הזה, אל ישוע, ופשוט לחקור, בלי דעות קדומות, בלי לשמוע מה אחרים אומרים, פשוט תיקחו את הספר הזה, הספר המקסים הזה, הברית החדשה, תיקחו את התנ"ך ותקראו, תשאלו את אלוהים מי זה המשיח, מה הוא עשה בשבילי ומה זה אומר שאני צריך לעשות בשבילו.